אשר ירים משה ידו וגבר ישראל. וכידיו אלא מרימים כלפי מעלה. כי אנחנו אוחזים בספר תורה, אנחנו מתפעלים, אנחנו אוחזים בספר תורה, אנחנו וגבר ישראל. אם לא, אנחנו לא מחזיקים בתורה, כן, אין לזה שום מעלה מיוחדת. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מתפעלים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אנחנו עמך בני בריתך, כרתת ברית עם אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו בני אברהם אהוביך, יצחק על כדיך, יעקב, יעקב בחיר שבאבות. לנו יש זכות אבות וזכות ללימוד התורה. ועקש שהקדוש ברוך הוא יראה בעוניינו, ועלינו גאולה שלמה, גאולת הנפש וגאולת הגוף, ויראו עינינו וישמח ליבנו, וישראל נושע בהשם תשועת עולמי. וכן יהיה רצון ולומר עוד שנה חלפה לברגעים תהה השעה את שלו.